שלום לכולם, אתם לא מאמינים, ביצעתי את המקן שלי הזה של גל גדול. תסתכלו איך זה נראה, תסתכלו כמה טוב זה. הנה הפסטה, אנחנו הולכים לשים אותה במים הרותחים. אני שם את הגבינה בצד, הופך את הפסטה. טוב, אני אגיד לכם תוך כדי, רק שתדעו שיש לי עוד אחד כזה, אני הולך לחלק לכם, אז תירשמו לערוץ. אני מערבב ושם את הרוטב בגבינה, ואחרי זה אני מערבב הכל. וואו, תסתכלו איך זה נראה. זה נראה מטורף. הקרף לא טובה, אז עושים עם זה, לא יודע איך קוראים לי את זה. טוב, בואו נערבב. חברים, זה עוד שנייה מוכן. אני ממש מתרגש. סיימנו, הכנו את הפסטה, גם את הרוטב של הגבינה, סיננו הכל. תסתכלו איך זה נראה. יאללה, בואו נוסיף. אוקיי, הנה. בואו נערבב. תסתכלו את זה. חברים, זה אשכרה מוכן. טוב, ניקח, בואו נאספו. שמונה וחצי. תנו לראות, תנו לייק, ותראה בסרטון הבא.